אנחנו בכפר תואמה, למרגלות הרי האטלס, על מצבת קבורתו של רבי דניאל השומר אשכנזי. הצדיקים יש להם נפש שעורגת לבוראה. היא עורגת, והאהבה לא מתבטלת. כל האהבה שהיא בטלה, היא בטלה עם הגוף, אבל נפש הצדיק תמיד עורגת לקונה, כך שאנחנו גם נשיר את הפיוט על אהבת אלוהים שחיבר רבי אלעזר הזכרי. ידי נפש אבא רחמן משוך עבדך אל רצונך חיילת אל רצונך ירוץ עבדך כמו שפחת עולם, שמחת עולם.